למנצח לבני קורח משכיל, אלוהים באוזנינו שמענו, אבויסנו סיפרו לנו, פועל פועל טובים מהם בימי קדם. עתו יודחו גויים הוירשתו, ותיתום תורה לאומים ותשלחם, כי לא יבחר בום יורשו אורץ, וזרועיום לא יושיע למוי, כי ימינך וזרועך ואורך פונך, כי רץ יסום. עתו מלכי אלוהים צווי ישועויס יעקב, בחצרנו ננגח בשמחונו וסכמנו. כי לא יבקשתי אבטוך וחרבי לא יסוישייני, כי ישתנו מצורנו ומשנאנו הבישו יסו. באלוהים היללנו כל היום, ושמחו לעולם נוידסלו. אף זונח טובה תחלימנו, ולא יסיצי בציוויסנו. תשיבנו אחר מיני יצר, ומשנאנו שעשו למוי. תיתננו כצאן מחול, ובגויים זריסנו. תמכר עמך ולא יהין, ולא ריביסו במחיריהם. תשימנו חרפה לשכנינו, לעג וקלס לסביבויסנו. תשימנו משל בגויים, מנוי דרוש בעלומים. כל היום כלימוסי נגדי, ובוישס פוני כיססני. מכל מחרף ומגדף, מפני אויב ומסנקים. כל זויס בועסנו ולא ישכחנוך, ולא ישיקרנו בבריסך. לא נסוג אחר ליבנו, ותתעשורנו מני אורכך. כי די כיסנו במקום תענים, ותחס עלינו וצל מובס. אם שוכחנו שם אלוהינו ונפרוס כפינו לאל אזור, הלא אלוהים יחקור זויס, כי הוא יודע תעלומויס לב. כי הולכו הרגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחו. ורו לא מוסישן אדוני, הקיצור אל תזנח לו נצח. לא מפונךו שסתיר, תשכח עניינו ולחצנו. כי אישךו ליפו נפשנו, דוב כל אורץ בטננו. קומו עזרו סולנו, ופדנו למען חסדךו.